צהריים טובים חברים באולפן, ברוכים הבאים לצדון רמת גן, שתי דקות של כדורגל בין הפועל רמת גן להפועל קטמון ירושלים במסגרת המחזור ה-18 בליגה הלאומית. קטמון מגיע למשחק מהמקום השלישי בטבלה עם 32 נקודות באמתחתה. אפשר לראות כאן את סיגן יונה של קטמון, הקבוצה שלו מגיעה לאחר שסיגן נקודה אחת, נקודה ביתית ואחת אחת מול בני סכנין בסוף השבוע האחרון. הפועל רמת גן בקושי לא רואה בכלל בשבועות האחרונים, צברה 10 נקודות בחמשת המחזורים האחרונים, בניגוד לצקן בהחלט יכול להיות מרוצה ממה שהוא רואה מקבוצתו בתקופה האחרונה. בואו נעבור בזריזות להרכבים, תחילה עם האורחים מהבירה, עד אליה דביו אשר הניגן לבין הקורות, קטמון היום בחוצות הלבנות, שחקני השדה וויליאם אגדה, אשטה אוואקה, סער בראון, דניאל גרץ, שרון סיסו, גל מאיו, יוראי מליח, אביחי וואדג'ה, רועי פנידה והראל שלום, והוא מסיר את הקפטן. שני שינויים לעומת 11 שפתחו במשחק נגד סכנין, כאשר אבי מלכה וגוני נאור יורדים לספסל, משמע קטמון חוזרת למערך 4 שחקנים בהגנה לעומת 5 שראינו בשני משחקי האחרונים. הפועל רמת גן עם טל בומשטיין בין הקורות, היום בחולצות האדומות שחורות, שחקני השדה ירדן אבוחצירה, אקס קטמון, ינון אליהו, דינה קפי, יואב גביזון, עדן הרשקוביץ, עופר ברטה, פאדי זיידן, יוסי רקודן, רון נאמן וישראל ראש הקפטן, אלו 11 של הפועל רמת גן. שינוי אחד בלבד לעומת ה-11 שפתחו בניצחון נגד אום אל-פחם, כאשר הסיכום היורד לספסל, עדן הרשקוביץ פותח היום ב-11, 3 דקות של כדורגל, עדיין ללא שערים, כאן ניצחון רמת גן. משחק עבור הפועל רמת גן, הפריצה הזאת באגף הימני, זה יכול להיות מסוכן, כדור רוחב רע מאוד שמה של פאדי זיידן. עכשיו של הפועל רמת גן, יאללה
של קטמון, להכניס את הכדור לבוא של הגדה, לא מספיק טוב. וואקה, עם כדור ארוך, לא מספיק מדויק, מגיע לידיים של טל בומשטיין.
הקיסר של הפועל רמת גן עכשיו באגף השמאלי, זה יכול להיות מעניין, בתוך הרחבה יכול להעביר את הרוחב לידיים של אדילי. ניסיון טוב של האורחים. דניאל גרץ. אוואקה. נעביר את הכדור ימינה עכשיו לעברו של פדידה. של קטמון עכשיו עם פדידה. גרץ מוריד את הכדור לאחור לעברו של יוראי מליח. וואדאג'ה הבעל לא מספיק טובה. שלום מקבל את הכדור באגף השמאלי, מחזיר את הכדור לוואדאג'ה, עובר טוב הקשר הצעיר, עדיין וואדאג'ה על הקו, מוציא את הכדור עכשיו לברוש של הוואקה. בוא נגיד ככה,
לא מתעלה לרמה יותר מדי גבוהה, אבל אני להבדיל משבוע שעבר שחווינו 0-0 פשוט מחריד בין ביתר תל אביב בת ים להפועל אשקלון, אז פה האנרגיות שונות, פה יש איזושהי הרגשה של שערים באוויר, לא יודע אם בדקות הקרובות, אבל במהלך המשחק אני מניח שאנחנו נראה שערים, אבל צריך לזכור, בסביבות בוא נגיד 1,000 אוהדים, משהו כמו בסביבות... כן, שלום הולך ימינה, מליח, יורי מליח, הולך ימינה לברו של פנידה, בוא נראה את התקפה של קאטה, בוא לתוך הרחבה, קאטה לא מצליח לדחוף את הרגל כמו שצריך. של הפועל רמת גן, זה יכול להיות מסוכן בתוך החווה עכשיו. סגירה טובה של אשטה וואקה, ניסיון של ירדן אבוחצירה. הנה הניסיון עכשיו מהצד השני, פדידה, פדידה אחד על אחד, שני שחקני התקפה מול שני שחקני הגנה, אגדה, אגדה מרחוק, הכדור הזה יוצא החוצה. Yeah.
גבירותיי ורבותיי, אנחנו נמצאים בדקה 23, 1-0, הפועל רמת גן. בואו נעשה הרבה מחיאות כפיים לכובש השער, מספר 13, יואב גביזון. ושער בכורה, קדימה רמת גן. חברים, השער היה עדן הרשקוביץ. עדן הרשקוביץ מסר את הכדור ליואב גביזון, הוא כובש השער. Thank you.
קטמון זה וויליאם אגדה. וויליאם אגדה נכון לעכשיו נכנס למשחק השמיני שלו בליגה ללא שער. מאז הניצחון נגד דום אל פחם בתחילת חודש אוקטובר, אגדה לא כבש בליגה לאומית. עם 12 שערים, כולל השער היום, זה 13 שערים שהיא סופגת. כן, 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 לגמרי. לא, הפועל רמת גן יש תחושה שהיא תספוג היום, זה לא אומר שהיא תפסיד, רגע. אבל רגע, אמרתי לך, זה לא אומר שהיא תפסיד. זה עושה לך, קוף, זה עושה לך טוב. קוף, הפועל רמת גן מנצחת, זה עושה לך טוב, זה עושה לך טוב על הנשמה, קוף, שהפועל רמת גן מנצחת. אז הנה, בסדר, אז אתה אוהד. רגע, בוא נראה בתוך החווה, בוא נראה בתוך החווה. מקונן. תשמע, תראה, יש פה שני שחקנים צעירים, בעצם שלושה, גם מור נעמן, גם יוסי מקונן, וגם מי עוד נעלם פה? יואב גביזון. אם אני לא טועה, כל השלושה יצאו מהמחלקת נוער של הפועל רמת גן. תראה, זה יופי של דבר לראות עבור הקבוצה הזאת. כדור הקרן לתוך החווה, לתוך הרבה של אדלי, לוקח את הכדור, 2-0! 2-0 הפועל רמת גן! זה קורה בדקה 32! כובש השער! ישראל ראש הקפטן, שם את הראש שלו משני מטרים, מצליח להכניע את אדלי, עדיפה אחת גדולה בנגיחה הראשונה של ינון אליהו, אבל על הריבאונד מגיע הקפטן, האור דוני. שעון זיסו.
ברוך הצרה. כדור טוב לברוש של אשקובץ, לתוך הרחבה. נראה את הניסה של אליהו, הכדור הזה יוצא החוצה. שלום. וואדאג'י, אגדה, מורי טוב, לב ראש של סיסו.
5 דקות לסיום מחצית הראשונה, כפי שאמרת, 2-0, זו התוצאה. לזכותה של הפועל רמת גן מול קטמון ירושלים, הפועל רמת גן נראית יפה מאוד במהלך המחצית הראשונה הזו. כן, אני מניח שכן, גוני נאור ייכנס, כי פשוט אין מרכז קישור לצד של קטמון, הכל פרוץ שם, העובדה שמקונן בקישור, מקונן וגביזון, מעבירים כל כדור לעברו של הרשקוביץ, ואז כמו שאלון אמר לפני כן, סוג של 10, פשוט הוא מנווט את המשחק על סף הרחבה לשני החלוצים, גם זידן שמצטרף מאחור. סרבן בנישתי בכושר... שר בן בן אשתי בקושי רואה דקות בשבועות האחרונים, אני מניח שמי שיכנס הוא רואי מליקה, ציבר מאוד אוהב אותו כמחליף, אני מניח שהוא ייכנס במהלך המחצית השנייה, אבל העובדה שהגדה לא מורגש בכלל במשחק, והוא לעובדה... שבר העומר השופט חופשי של ינון אליהו, ינון אליהו מעל השאר של אגד, מעל השאר של אדלי. Thank you.
נכון, זה מספר 6, אשתה, מוקר, מחליף אותו, מספר 8, נאור ג'וני. וגם שרון ויסר, מספר 10, מחליף אותו, מספר 7, סער בן בניש.
גרץ. ושש דקות של כדורגל, כאן יצאון רמת גן, אין שינוי בתוצאה, דן 2-0 להפועל רמת גן מול קטמון.
קטמון ירושלים, ראינו בעיטה אחת מרחוק של קטמון, של דניאל גרץ, אבל בעיטה שלא אימה יותר מדי על השאר של טל ברונשטיין, להוציא את הניסיון הזה. קטמון ללא שינוי מבחינה טכנית במהלך המחצית השנייה, היכולת הירודה ממשיכה גם בפתיחת המחצית השנייה, אומנם היא נוטלת יותר בכדור, אבל אלה ניסיונות עקרים לעבר השאר של טל ברונשטיין, עדיין אלו ניסיונות ממשיים לעבר השאר. Thank you.
92, חילוף בקטמון, נותן שער 23, קבי חי, להחליף אותו מספר. 42, עדי, טוטו. היצרים שם מתלקחים בין שני הצדדים, אבל נראה שהשופט מרגיע את הרוחות שם על קר הדשא. מבחינת התוצאה אין שינוי, דקה 65, 2-0 להפועל רמת גן מול קטמון. נעדכן אתכם על חילוף שלישי ואחרון בשורות הירושלמים, כאשר אביחי וואדג'ה פינה את מקומו לאדיס צ'קול. אין יותר חילופים לזיו אריה, לעומת שלושה חילופים שנותרו עדיין לבני בן זקן, נשאר עם אותם 11 שפתחו את המשחק. הקהל כבר צועק לבני, בני, מה עם החילוף, מה עם החילוף? אבל... לא, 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 יש את חזן ועל לידינו, יש את... יש את חזן ועל לידינו, ועל ידינו ראיתי אותו, תופס את ה... Hola.
אין שום פתרון התקפי סלש יצירתי במשחק של קטמון. הכל תודה, הכל נורא שבלוני. השחקנים, היכולת הטכנית של השחקנים לא מספיק גבוהה, ואתה רואה שככה זה קשה מאוד, וזה גם לא פעם ראשונה. לבן. Thank you.
אדום שחור של קטמון, הפלאצ'ה נדלקת מאוד מאוד מאוחר בעונה, אתה יודע, זה לא, צריך הרבה מאוד דברים בשביל להדליק את הפלאצ'ה, וזה מאוד מאוד רגוע. לגמרי, לגמרי. ברור, ברור. והפועל רמת גן נכנסים מינוס 2, בוא נעשה הרבה כפיים לעדן הרשקוביץ. מחליף אותו מספר 17, עובדיה דרוויש.
של הפועל רמת גן, נקונן, נקונן בתוך הרחבה. Thank you.
שלום. Gracias.
גביזון. Yeah. מעפילה למקום החמישי בטבלה, קטמון, מאבד את גובה בחום השני.